הקורונה מתפשטת. עד לפני כמה ימים, לשטוף ידיים לא נשמע כמו משימה מסובכת במיוחד. אז המערכת מזהה את המשתמש כשהוא ניגש, מוציאה קצת סבון וקצת מים כדי שאפשר יהיה לסבן, שבאמת יהיה תהליך סיבון אמיתי. קבוצה של מפתחים ישראלים הבינה שהכיור והסבון לא יעשו את העבודה לבדם, ופיתחו את הכיור החכם. כך היא מלווה את המשתמש, אוספת את כל הנתונים ומייצרת דוח. ואז הידיים נקיות. לצערי, רוב האנשים, אפילו שזה משהו מאוד פשוט וטריוויאלי, אנחנו לא באמת מבינים איך לשטוף ידיים נכון. הקרצוב של מתחת לציפורניים, והצד האחורי של היד, והאצבעות, וכמובן פרק היד, וכל תנועה כזאת היא תנועה שהיא מאוד משפיעה בסופו של דבר על כמה חיידקים נשארים על היד. המערכת מיועדת למטבחים גדולים, פסי ייצור מזון ומקומות הומים באדם, כמו שירותים בנמל תעופה. היא בסופו של דבר מייצרת איזשהו דוח, שהדוח הזה בעצם עוזר לאותו משתמש לקבל מצב אמיתי, האם השטיפה הייתה טובה או לא טובה. סתם דוגמה, אם שוטפים ידיים בלי סבון, אז בעצם שוטפים פי 5 פחות, עד לפעמים פי 10 פחות חיידקים, מאשר אם שוטפים עם סבון. עד היום החברה הקטנה מרחובות מכרה לכמה מדינות בעולם, עכשיו ההזמנות זורמות באלפים. עוד קרן השקעות שמבקשת לראות איך הם מצטרפים לכל הסיפור. מודאגים מהאוויר שאתם נושמים בבית, הפתרון הבא מבטיח לסנן את כל החיידקים והווירוסים המרחפים באוויר. המכשיר בנוי עם שלושה חלקים, שזה הבסיס שלו. זה מחולל יונים, וזה משמש בתור קולטן, שזה למעשה משמש כמו מגנט למזהמים באוויר. הקולטן יושב פה. מפה הוא מתחיל להפיץ כמות מאוד מאוד גדולה של יונים שליליים. היונים השליליים נדבקים לכל המזהמים שמרחפים בחדר. תוך 5 שעות מרגע ההפעלה, החדר נקי כמעט מ-100% מכל החלקיקים המזהמים. הוא עוד לא נוסע על נגיף קורונה, אבל אין ספק שהחדשות טובות למחירות. נגד קורונה ספציפית לא, כי הקורונה היא איתנו כמה חודשים, אבל זה כן הוכח כנגד וירוסים של שפעת למשל. היי קורונה, תעימד על הקו. טכנולוגיה תעזור גם לצוותים הרפואיים לטפל מרחוק. אין לך איזשהו קושי בנשימה? כרגע לא. יכולים לראות את החולה, יכולים לתקשר איתו, להבין את המצב הרפואי שלו יותר טוב, וגם כמובן לדעת לשלוח את הצוות הרפואי המתאים, כאשר הוא ממוגן בצורה הכי נכונה, ולא לחשוף מתנדבים ואנשי צוות רפואי ללא צורך סתם בתשאול הראשוני בשטח. וידאו מאפשר יכולת נוספת, גם במקרים שאותו בן אדם יכול להיות, יש לו קשיים בדיבור, יכול להיות שהוא רוצה להיות עם מסכה והוא לא רוצה להוריד את המסכה. גם אם הוא רוצה לבוא ולהראות את המיקום שהוא נמצא וברמת הבידוד שלו, האם הוא בהתאם להנחיות. הבידוד החברתי הוא הכלי הכי חזק כרגע במלחמה נגד נגיף קורונה. הטכנולוגיה יכולה לעזור גם כן.